החלטתם לארוז את כל החיים שלכם ולעלות לישראל. מזל טוב וברוכים הבאים. אנחנו במשרד העלייה והקליטה מבינים שבירוקרטיה שכרוכה באופן טבעי במעבר בין מדינות עשויה להיות מתסכלת ומתישה. ולכן, במקום להזמין תור, לנסוע, לחכות בתור ולמלא טפסים, תוכלו פשוט להיכנס מהיכן שלא תהיו לאזור אישי חדשני שישקנו במיוחד לכם, העולים. כאן תוכלו לעשות מגוון פעולות בקלות ובמהירות. לדוגמה, לפנות לקבלת שוברים לאולפנים וואוצ'רים לתעסוקה, ולמלא שאלוני תעסוקה שמסייעים וחוסכים זמן רב בתהליך מציאת העבודה. תוכלו לפנות לקבלת סיוע כספי בתחומים שונים שאתם זכאים להם, לעלות מסמכים חשובים ועוד שורה ארוכה של שירותים. בסיום כל פנייה, תוכלו לראות בתוך כמה זמן היא תענה. ונוסף לכך, תוכלו לראות את תוכנית הקליטה שלכם שמרכזת את המידע והזכויות הרלוונטיים לכם. תראו גם מידע על הסיוע הכספי שקיבלתם ושצפוי להיכנס בהמשך הפגישות, כמו גם תפסים והודעות שעכשיו נגישים לכם בלחיצת כפתור. כדי להיכנס, חפשו בגוגל משרד העלייה והקליטה אזור אישי. אם עדיין אינכם רשומים לאזור האישי הממשלתי, הרשמו כעת, רק ודאו תחילה שיש לכם דרכון או תעודת זהות. זה לגמרי שווה את המאמץ. חשוב לנו להזכיר, נציגי משרד הקליטה עדיין זמינים עבורכם בסניפים ברחבי הארץ או באתר לכל שאלה או צורך. משרד העלייה והקליטה עושים הכל כדי שתרגישו בבית, וגם כדי שבכלל לא תצטרכו לצאת מהבית. כן, הבית החדש שלכם.